שמה? שב-28 בחודש, עודר, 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 חופף עודר. עודר, היה יום טוב גדול. מה היה? שדלו יעידו מנורייזה, שמותר ללמוד, שפעם אחס נגזר או גזיר על ישראל, שלא יעסקו בתוירו, ושלא יאמרו לו את בניהם, ושחללו שבועות, מה עושו יהודו בן שמוע וחברו, הולכו ונות לו עצו ממטרנוסי אחס, הם לקחו עצה מאיזה גויטה, שכל דול רואים ומצוין אצלו, אומרו להם, עמדו והפגינו בלילה, הולכו תעשו הפגנות בלילה, למה דווקא בלילה? הולכו והפגינו בלילה. הוא אומר כאן שבלילה שאפשר לשמוע. כן, כן. אז הכל עובר יותר חזק. נכון, נכון, נכון. אבל תשימו לה באיזה הפגנה, לא צעקו גוואלד. צעקו גוואלד, אבל... אמרו להם, אחים אנחנו הולכים לטובות. לא, אחים אנחנו, אומו, אי שומיים, לא, אחים אנחנו, לא בני אבכות אנחנו, לא בני נחס אנחנו. מה נשתנינו מכל אומה ולושן שאתם גויזם עלינו, גזירו, זרוי, על הרומאים, הם מדברים על רומאים. ואוי, זה היום עשו יום, וזה חופכי סודר. אבל אני שואל שאלה, הרב הרשמן. יש כאן הוכחה שההפגנות שצריך לעשות, צריך ללכת ברוח טובה. אני אומר שלא. לא בקשיחות. אתה... צודק מאה אחוז, אבל אם... מי אמר שצריך לעשות שבס? לגשת, יש יהודים שצריכים... אני שמעתי שהיו יהודים שהיו ניגשים, ראו מחלי שבס, היו ניגשים עם חיוך כזה. מי אמר שהגישה האגרסיבית עובדת? זה הכל, אתה צודק, מתי שכבר ניסים, עוד לא ניסינו בטובות. מה זה לא ניסינו, אבל... אבל אם כבר ניסינו בטובות וזה כבר לא הלך, אם כבר ניסינו בטובות ולא, מה לעשות עכשיו? לא, סתם, שעכשיו עובר איזה רכב, לא יודעים מי זה. זה לא נקרא אפגון. זה לא נקרא אפגונה, זה הפירוש הוא צריך לצעוק שבס או לא? כואב לו על הלב, כואב לו. זה לא הפשט, זה אפגונה, זה קצותם בי. אז שכואב צועקים. צועקים. פושט מיד, זה לא אפגונה. בואו נבושו שמתעצים כולם.